אני חושבת שהיום מעטים האנשים שיודעים להתלבש. תלבושות תקופתיות, זה אומר תלבושות מהמאה ה-16, ה-18, ה-17, ה-20, משם לקוח ההשראה שלי, ובכלל התלבושות, כל הנפח וכל האקססוריז מהתקופות האלה. אני תמיד אומרת שבא לי לחזור לתקופה של פעם, וגם הרבה הרבה בנות אומרות לי, וואי, אני רואה את ברידג'נטון, אני רואה כל מיני סדרות, ובא לי לחזור, בא לי להיות נסיכה, אבל הן לא היו בדיוק נסיכות. תלבושות היו מושפעות מהמעמד החברתי ופוליטיקה. האישה בפרט, היא הייתה אמורה לייצר תאווה לעיניים למין הגברי. השתמשו בהרבה הרבה מכוחים, היו שמים עצמות לוויתן במכוך, בקו המותן בין הירחיים. זה היה עצם מאוד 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 חזקה, וכמה שיותר להוציא את המותן הצרה של האישה. היו סוגרות את המכוך בחוזקה עד שהן לא היו יכולות למשום אנשים של פעם. כל הסבל הזה. למה לשחזר את זה? איך אומרים, כדי שלהיות יפה תסבילי? אז מעבר לסבל יש יופי, יש בדים, יש נפח, דברים שחסרים היום. מי שצורך את השמלות הוויקטוריאניות זה בדרך כלל הצגות, תיאטראות, בית ספר לאומנויות, ונשים שאוהבות לתת את הוואו. בפורים בעיקר. לא נכון, אבל הנה, זה משהו שזה לא נכון כל כך. לובשים את זה לאירועים, יש לי הרבה לקוחות שהן חוצניקיות, צרפתיות, אמריקאיות, בנות שאוהבות את הטאץ' התקופתי ואת הבגדי וינטג' שאני מחדשת. אני מאוד מאוד אוהבת את הלבוש הזה, באירועים אתה יכול לראות אותי לובשת את זה, פשוט מפרידה בין החלקים ועושה את זה יותר עדין. כמה שנים אני עושה את זה? 20 שנה. בהתחלה זה התחיל קצת חובבני ואז התחלתי להתמקצע. התגלגלתי לזה. אמא שלי מעצבת אופנה, שזה אני ספגתי מילדות, הייתי כל הזמן על הגזרות שלה בתור ילדה. אני למדתי בבית ספר תיכון עיוני ומקצועי, שם בכלל נחשפתי לעולם התפירה. בגיל 12 תפרתי לבנות גומיות לשיער, הייתי עושה לבנות מאורסות שהיו מתרסות אצלנו בכיתה י"ב, את הסמלה לאירוסים במתנה, וגם הם היו אשמה ניסיון שלי. ושם התחלתי להתמקצע מזה. למדתי במדרשה לאופנה, ושם התגלגלתי בעצם מתלבושות. אני עושה תלבושות במה, בלי קשר לתלבושות ויקטוריאניות, ותמיד סחף אותי המלמלה והנפח, וגם התגובות של אנשים עזר מאוד. תמיד עשו וואו לשמלות האלה. וואו, איזה יופי. אני זוכרת שגם אני, שהייתי לובשת את זה בפורים, כל הזמן היו עוצרים אותי, ועוצרים אותי ומצטלמים איתי. איך תופרים סמלה ויקטוריאנית? קודם כל אנחנו מתחילים עם סקיצה שיש בראש. אני לעומת זאת הרבה פעמים לא עובדת עם סקיצה, פשוט עם הדרך ועם העבודה זה משהו שיוצא לי. אני יכולה אפילו לצייר משהו אחד, לסיים עם משהו שני אפילו יותר מוצלח ויותר יפה. עוברים לגזרה, אני מוציאה את הגזרה וגוזרת אותו על הבד, מחפשת בד, אוהבת את הבדים, ברוקארד, משי, לפעמים אני מזמינה מחול. בחנויות בנחלת בנימין, חנויות וינטג' או אפילו למצוא מפה ישנה של סבתא שלי ולעבוד איתה. להוציא משם את מה שאני אוהבת. לקחת את הגזרה, גוזרת אותו, ואז מתחילה לפור. אני אוהבת להתחיל במכוך. ואז איכשהו החצאית יותר זורמת לי עם המכוך. מה שלא צריך, תפירה של האלמנטים, אז אני משאירה אותו לאחר כך, ואז תופרת את זה על המכוך. החלק הקדמי של המכוך, אני מתחילה לרקום עליו. החציות האלה במקור הן מאוד מנופחות, וכדי לנפח אותן אנחנו שמים תחתיות. יש כמה שלבים של תחתיות. זה גם נקרא קרולינה. יש A שזה יהיה בצורה פחות מנופח, ופעמון, כמה שיותר שהוא פעמון, זה בצורה יותר מנופחת. לרוב מאוד קשה ללכת איתם, כן, אבל ככה פעם היו הולכים, וזה גם חלק מה... עניין. קשה זה המילה, כן, של אנשים פעם. אני באמת לא יודעת איך הם שרדו את זה. כשאני עושה דגם, אני אוהבת להתאים לו מהכף רגל עד ראש. זאת אומרת, גם כובעים, וגם סיכות, וגם תכשיטים, וגם נעליים. כבר
טווח המחירים לשמלות ויקטוריאניות. השכרה זה יכול להיות 1,000 שקל ליום. לתפור מאפס יכול לעלות לך בין 6, 7, 8, אפילו יותר, תלוי בעבודות שיש באותו דגם ובבדים. צריך גם להבין שהשמלות האלה זה גם בדים יקרים, גם תחרות ואלמנטים יקרים, וגם בסופו של דבר החצאית היא מצריכה הרבה מטר של בד. בחצאית כזאת יכולה להיות בין 7, 8 או 10 מטר בד רק החצאית. כמה זמן לוקח לי להכין סמלה כזאת? אם יש בזה הרבה עבודות יד, זה יכול לקחת חודש, חודש וחצי. בדרך כלל, אנשים שהם עושים משהו בידיים, הרבה פעמים יש להם ידיים טובות לכמה נושאים, כמו תכשיטנות, כובענות, בגדים, אפילו אפייה. כן, אני למדתי קונדיטוריה, אבל אני עושה את שניהם ביחד, שזה הקונספט של המקום שלי, כמו מארי אנטואנט. אם אפשר להתפרנס רק מזה, אני חושבת שבארץ לא. בחול יש מצב שכן, כי יש יותר סרטים, יש יותר תקציבים. פה בישראל אין תקציבים לתרבות כל כך. נגיד סתם, תיאטרון, יכול להגיד, זה התקציב שיש לי. אני לפעמים שוקט לוותר על העבודה או לא לוותר, אבל אני לא מוותרת, כי אני אוהבת את זה. כי אני אוהבת לראות צבע, שחקנים, זה מכניס אותי לאפוריה בסדר.